ראינו שכאשר על גוף פועל כוח מהצורה F שווה למינוס KX, מה שהגדרנו ככוח הרמוני מינוס קבוע כפול מיקום של הגוף, המשוואה הדיפרנציאלית היא d בריבוע x ל-dt בריבוע שווה למינוס קבוע חיובי אומגה בריבוע כפול x, ולמשוואה הזו ניחשנו פתרון מהצורה a קוסינוס אומגה t ועוד פי. קיימות מערכות נוספות שבהן במבט ראשון אנחנו לא נראה שהכוח או שקול הכוחות שפועל על הגוף נראה בצורה של מינוס k כפול x. אנחנו נצטרך להביא את המערכת להיות שקולה או להיראות דומה עבור טווח פרמטרים מסוים להתנהגות של מינוס קבוע כפול מיקום של הגוף. אנחנו בעצם משתמשים בעיקרון שחוזר על עצמו בהרבה מאוד מקרים בפיזיקה. אנחנו יודעים איך לפתור מערכת הרמונית בצורה פשוטה. אנחנו מקבלים מערכות שהן מערכות דומות, כמו קפיץ אנכי שמיד נדבר עליו, או מטוטלת שנציג בהמשך. ואת המערכות האלו אנחנו מביאים לצורה שקולה למערכת ההרמונית הפשוטה שאותה אנחנו יודעים לפתור, וכך אנו פותרים גם אותם. אז נציג את המקרה הראשון. המקרה הראשון שאותו נרצה להביא להיות שקול למערכת ההרמונית הוא קפיץ אנכי. מסה M מחוברת לקפיץ אנכי, ובהתחלה בואו נדבר על המצב שבו אין תנודות. אנחנו משחררים לאט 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 את המסה. אם זו הנקודה 0, כלומר הנקודה שבה הקפיץ הוא רפוי, אז מצב של שיווי משקל הוא מצב שבו סכום הכוחות שפועלים על הגוף שווה ל-0, כלפי מטה יפעל על הגוף mg, כלפי מעלה יפעל על הגוף kx, ומצב של שיווי משקל הוא המצב שבו kx שווה ל-mg, או x שווה ל-mg חלקי k. כלומר, המרחק הזה בין הנקודה 0 לנקודה שבה המסה נמצאת כאשר סכום הכוחות שווה ל-0, כאשר היא בשיווי משקל, הוא mg חלקי k. עכשיו נעבור לדבר על קפיץ אנכי כאשר אנחנו מותחים אותו למצב של תנודות. מותחים ומשחררים או מקבצים ומשחררים ומתחילים להתבצע תנודות. אז נסרטט שוב את הקפיץ. זו הנקודה 0, כיוון חיובי כלפי מטה, ונתחיל בלהסתכל על כוחות. אנחנו מותחים כלפי מטה, אז הכוחות שפועלים על הגוף הוא mg כלפי מטה ו-kx כלפי מעלה. כך שהכוח שפועל על הגוף הוא mg מינוס kx. חשוב לשים לב ש-f שווה ל-mg מינוס kx לא משנה אם אנחנו מותחים או אם אנחנו מקבצים. אם אנחנו מקבצים את הקפיץ, אז אמנם שתי הכוחות יהיו כלפי מטה, כלומר גם mg יהיה חיובי וגם כוח שהקפיץ מפעיל יהיה חיובי, אבל ה-x יהיה שלילי, ולכן אנחנו צריכים לשים כאן את המינוס. מינוס k כפול x שלילי ייתן לנו כוח שהוא כוח חיובי. ולכן f שווה ל-mg מינוס kx הוא נכון בכל מצב כאשר יש לנו קפיץ שהוא קפיץ אנכי. הבעיה בצורה הזו של הכוח, שהיא לא זהה לצורה של הכוח מינוס k כפול x, מינוס קבוע כפול מיקום. יש לנו כאן את ה-mg שהתווסף לנו. מה שהופך את הכוח במבט ראשון ללא כוח הרמוני פשוט, כך שאנחנו כביכול לא יודעים עדיין איך לפתור את המערכת. מהו x כפונקציה של t עבור התנודות שלנו. אז נעשה איזשהו טריק פשוט, ונאמר שהדבר הזה, mg מינוס kx יהיה שווה למינוס k, בדיוק אותו k, כפול u. כאשר u מיד נראה, מציין גם הוא מיקום. אז למה u שווה? נחלק ב-k את שני הצדדים של המשוואה. וקיבלנו ש-u שווה ל-x פחות mg חלקי k. אז קודם כל בואו נדבר על היחידות של u. x היחידות שלו הם מטרים. mg זה כוח, היחידות שלו ניוטון. k, היחידות הן ניוטון חלקי מטר, ולכן בסך הכל mg חלקי k, היחידות גם שלו הן מטרים. כך שבסך הכל היחידות של u הן יחידות של מיקום.
אז הכוח השקול החדש עבור מערכת של קפיץ אנכי הוא F שווה למינוס K כפול U. קיבלנו כאן בדיוק כוח מהצורה F שווה למינוס K כפול X, כאשר U מציין מיקום. איזה מיקום? זה לא המיקום, אותו X שהוא ביחס לנקודה 0 שבו הקפיץ רפוי, אלא נקודת ה-0 שלו היא נקודה חדשה. בואו נבדוק מהי נקודת ה-0 של U. מתי U שווה ל-0? נקודת ה-0 של U היא כאשר X שווה ל-mg חלקי k. אבל X שווה ל-mg חלקי k אנחנו כבר יודעים מה זה. זו הנקודה שבה הקפיץ בשיווי משקל. כלומר, קיבלנו שכאשר יש לנו קפיץ אנכי, זה זהה לחלוטין לקפיץ אופקי, אלא שנקודת האפס פשוט משתנה. אם בקפיץ אופקי נקודת האפס היא כאשר הקפיץ רפוי, נקודת האפס שלנו בקפיץ אנכי היא כאשר הקפיץ נמצא בשיווי משקל. הקפיץ יבצע בדיוק, המסה מחוברת לקפיץ יבצע בדיוק את אותן תנודות. תנודות הרמוניות, מסביב לאיזה נקודה? מסביב לנקודה x שווה ל-mg חלקי k, או מסביב לנקודה u שווה ל-0. איך נביע את התנודות ההרמוניות? באמצעות a קוסינוס אומגה t ועוד phi, היות וקיבלנו בדיוק את אותו כוח. כלומר, u יהיה שווה ל-a קוסינוס של אומגה t ועוד phi, כאשר אומגה שווה כמובן לשורש של k חלקי m. כלומר, זמן מחזור, בדיוק אותו זמן מחזור. U כפונקציה של t אנחנו יכולים לקבל בקלות, ואם נרצה לקבל את x כפונקציה של t, אנחנו בסך הכל נוכל להשתמש בדבר הזה, ולומר u שווה ל-x פחות mg חלקי k, אז x שווה ל-u ועוד mg חלקי k. כך שאם מצאנו את u כפונקציה של t, נוכל בקלות גם למצוא את x כפונקציה של t. נסכם. מערכת של מסה מחוברת לקפיץ אנכי היא מערכת הרמונית. מערכת הרמונית שבה מתבצעים תנודות שמצייתות לקוסינוס אומגה t ועוד phi, לא סביב נקודת הרפוי של הקפיץ, אלא סביב נקודת שיווי המשקל של הקפיץ. סביב הנקודה x שווה ל-mg חלקי k.